אומרים על המלאך המוות שכולו מלא עיניים, כך אמרה מסכת עבודה זרה. מלאך המוות איך נראה כולו מלא עיניים. אתם יודעים למה? למה כולו מלא עיניים? הגמרא אומרת כדי להגיד לאדם, שתדע לך כל מה שחטאת ונפלת זה בגלל העיניים שלך. וואי, סגל שם, סגל שם, שוב, שוב, אתה תגיע להרי השוב, אתה תגיע, שוב אחי, סתכל, פתחת את העיניים, הסתבכת, כי אם לא ראית, מבחינתך זה לא קיים, ברגע שראית, היינו רואה לב חומד, לב חומד, כלי מעשה גומרים, אז זה כבר עובר לפעולה, אבל אם לא ראית, אז לא קרה כלום. מלאך המוות כולו מלא עיניים, בא להגיד לך, תשמע, כל הצרות שלך מתחילים מהעיניים שלך. אבל אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. למה מלאך המוות מלא עיניים? הוא פשוט לקח לכולם את העיניים. זה שלו מלא. הוא לקח את העיניים של זה, את העיניים של זה. הוא סגר להם את העיניים, אין להם עיניים. איפה העיניים? אצלו. אתה בחיים שלך לא התבוננת עם העיניים שלך באמת לראות את הדברים, כי הוא סגר לך את העיניים. אז איפה העיניים שלך? אצלו. אין לך עיניים. הוא לקח את העיניים. רבותיי, העבודה של הרחוב היום, אתם יודעים מה היא? כל התקשורת, לעשות לך משוגע, אתה בעיניים שלך אל תראה, אנחנו נסביר לך מה אתה רואה. אתה תראה, והיית משוגע ממראה עיניך. אנחנו נסביר לך מה אתה רואה. מה יש להסביר? זה פשוט. לא, לא, אתה לא מבין, זה עמוק. זה בגדי המלך החדשי. זה פשוט לקחת אותך למקומות שאתה לא נמצא בהם. הרי מה כל התפקיד של הטלוויזיה, של האינטרנט, מה התפקיד שלהם? אתם יודעים מה התפקיד שלהם? לשלוט עלינו. מה זה אומר לשלוט עלינו? רבותיי, אני זוכר שהייתי ילד, היה סרט בדיוני, סיפור בדיוני, שבעתיד ישלטו על המוחות של האנשים על ידי מחשב. ואני רוצה להגיד לכם שזה פשוט מתקיים. זה לא מדע בדיוני. זו אמת לאמיתה. שולטים היום במוחות שלנו על ידי המחשבים. שולטים במוחות שלנו על ידי המחשבים, ממש ככה. איך? הם מחליטים לך היום מה תלבש? כן או לא? כן. מה זה פרסומת? פרסומת? פירושו של דבר שאני לומד פרסום. מה זה ללמוד פרסום? אתם יודעים מה זה? ללמוד איך לשלוט על מוחות בני האדם. זאת אומרת, רבותיי, פרסומת זה איך אני יכול לעבוד עליך ואתה תחשוב שאני רוצה לטובתך. למינים אחרות. מה זה פרסומת? אני יכול לקחת משהו כולו מלא מומים ולהפוך אותו לדבר הכי יפה בעולם. זה פרסומת. אני יכול לקחת חולצה, בגד של אישה בר מינן, שהוא כולו מבזה אותה, והופך אותה בר מינן להיראות נורא והיום, ולהגיד זה הכי יפה בעולם. וכולם זורמים עם זה.